כשאני אומר בשכינה הקדושה, מה הכוונה? על דרך משל, אני אתחיל דווקא מהפן השלילי. אתה יכול להגיש את היום, אפילו את תמידי חכמים גדולים. אתה אומר לו, אתה יודע, שכינתה בגלותה. שכינה בגלות. אומר לך, השם יעזור. בגדול אפילו כמעט, אפילו לא דיברת עליו, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו. רק שלא נימוס, אז הוא מעמיד פנים. אתה יכול לגשת לאדם פשוט שחי את השכינה, אתה אומר לו שכינתה בגלותה, מתפרק. למה? שמעו טוב. גשת לראשון, אפילו שהוא אולי יודע שס, יודע פוסקים, אולי הוא גם אולי מחבר גדול, גם פוסק גדול. אתה אומר לו שכינתה בגלותה, הוא לא מרגיש שום דבר, לא מרגיש. למה? כי אין לו שום קשר איתה. מרוחק. מרוחק, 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 מרוחק. כמו אחד שיגע בסירותך. תלוי איך הוא יגע. אם תיגע ישר עם היד, זה קביעה ודאי. אם תשים שבע כפפות על היד, יש לך עובי ככה, חצי מטר על היד. אפילו אם מדורה לא תרגש. למה? זה לא שאלה, תראה כמה מחיצה יש לך. אבל אם אותו אדם שלא מרגיש שום צער השכינה בגלות, תגיד לו, אמא שלך מתה. מה? אותו רגע הוא משתולל. מה קרה? למה? למה הוא מרגיש? למה הוא מרגיש? פתאום זה נוגע לו. הוא לא מרגיש את השכינה, כי יש מרחק עצום. ואותו יהודי פשוט ותמים, שהוא זך באמת, אתה אומר לו שכינתה בגלותה, הוא אותו רגע מתפורר. למה הוא מתפורר? כי זה יותר מאמא שלו. הוא חי בשבילה, הוא עובד בשבילה, הוא נאמן בשבילה. כל תנועה שלו זה בשבילה. כתוב בזוהר כי זה יצא. מאמר מתחסד עם קונו, כמה מעלה גדולה יש בשמיים למעלה, לאדם שכל הגיגיו, כל תנועותיו, כל חייו פעולו, למען השכינה הקדושה. שהוא מרגיש אותה.